פסמת, פחמימה, בריאה, מזינה, מומלצת מאוד. אבל כל מי שקונה קוסמת יודע שיש בשוק שני סוגים של, של קוסמת. קוסמת חומה יותר, קוסמת ירקקה יותר, בהירה יותר. תמיד לקנות רק את הקוסמת הבהירה הירקרקה. הקוסמת החומה עברה כליה, קוסמת שנפגעה כבר. אגב, אם מנסים להנביט קוסמת חומה, היא לא נובטת, רק קוסמת ירוקה נובטת. ראית שיש בה חיים, יש בה חיות, יש בה הרבה יותר פוטנציאל לחיות. לכן, קוסמת, מאכל שאני מאוד ממליץ עליו, מכיל אחוז חלבון גבוה, כ-14 אחוזי חלבון, הרבה מינרלים, הרבה ויטמינים, מזון עשיר, מזין, מעולה לצמחונים, לטבעונים, פחמימה מעולה בעיניי, אבל את הבהירה בלבד ולא את החומה הכליה. תודה רבה, תהיו בריאים.